נעבור כעת לפרק ה' במגילת אסתר. ויהי ביום השלישי ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ביום השלישי של הצום, אסתר נמצאת בצום, לא אכלה ולא שתתה שלושה ימים. אפשר לתאר איך אדם נראה לאחר צום כזה של שלושה ימים, עוד אישה. אבל זו ההשתדלות הרוחנית. יחד עם זאת, לבשה בגדי מלכות, את התכשיטים הכי יפים, בגדי הפאר שלה, שמה את הכתר. צריך גם השתדלות טבעית, כמה שאפשר למצוא חן בעיני אחשוורוש. כמו שכתוב אצל יעקב אבינו, שכאשר הוא התכונן לקראת המפגש עם אחיו, עם עשיו, אז התכונן לדורון, לתפילה ולמלחמה. דורון בדרכי שלום. מלחמה, אם צריך להיאבק, נאבק. עם ישראל לא מחפש מלחמות, אבל אם צריך, יודעים גם להיאבק. ותפילה, שזו ההשתדלות הרוחנית, שכל זה יחד מצטרף כדי להגיע למה שצריך להגיע, לתוצאה הרצויה. אז גם כאן אסתר, לאחר התפילה והעצומות וכו', משתדלת גם בהשתדלות טבעית, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, כלומר יש את הלובי הזה שלפני החדר שהמלך יושב ולידו נמצאים השרים ושומרי הראש, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. המלך יושב ממול, כלומר הוא רואה את אסתר שהיא מתקרבת משם. והיה כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר, כשהמלך ראה אותה. המדרש כאן מוסיף פרטים שלא מופיעים בכתב, יש תורה שבכתב ויש תורה שבעל פה. כתוב שכאשר אסתר התקרבה, תכף שומרי הראש של אחשוורוש ברגע של קלטו אותה, ניגשו אליה כדי להרוג אותה. ואחשוורוש מסתכל ולא מנסה להציל אותה. כי גם הוא כועס, מה היא עושה כאן? למה היא באה? צריכים להרוג אותה. כשניגשו להרוג, התחילה את המזמור שנמצא בתהילים למנצח על איילת השחר, מזמור לדוד. מי זו איילת השחר? איילת השחר זו אסתר המלכה. דוד סידר את הכל בתהילים, אבל הוא כתב את טוב, אולי כמה מילים על העניין הזה של התהילים. הגמרא אומרת שלתהילים יש 10 מחברים. כלומר, אמנם הכל התכנס לספר אחד, אבל היו 10 מחברים. יש מזמור שאמר אותו אדם הראשון, יש מזמור לאסף, שכשמו כן הוא, את זה אמר אסף. והכל התכנס בספר הזה, ספר התהילים, שעליו נאמר, נעים זמירות ישראל. זה היה דוד המלך, היה נעים זמירות ישראל. כי הוא באמת ידע ברוח הקודש איך להיכנס לרבדים העמוקים של המילים, ודיבר ברמות רוחניות גבוהות, עד כדי כך שעד היום כל אדם שקורא תהילים יכול להרגיש בתוכו שהמילים מדברות אליו כאילו שהוא חלק מהמילים האלה. ממש יכול לחוות אם הוא מתבנן במילים, הוא מתחבר למילים כאילו שהוא המחבר. אלה מילים נשגבות של התהילים. את למנצח על איילת השחר, במקור אמרה אותו אסתר המלכה. היא זו שאמרה את איילת השחר, ובהמשך כתוב, אלי אלי למה עזבתני, רחוק משועתי דברי שאגתי. בהמשך נאמר עוד, אצילה מחרב נפשי, כי ראתה איך שמתקרבים אליה כדי להרוג אותה. אז התחילה להתפלל לקדוש ברוך הוא שיוציל אותה. באותה שעה משך עליה הקדוש ברוך הוא חוט של חסד. יש מצבים שהקדוש ברוך הוא רוצה שאדם ימצא חן בעיני האחרים, אז פתאום נותן עליו חוט של חסד, ואנשים מתאהבים בו, כל כך מרוצים ממנו, שמחים בו. יש אנשים בעולם שרואים עליהם שאין להם יופי טבעי. מבחינת הגוף נקרא לזה, מבחינת הפרצוף, אין להם יופי. אפילו נחשבים מכוערים עם כל מיני מומים וכדומה, ואנשים כל כך אוהבים אותם, רואים בהם אנשים יפים. זה אדם יפה. איזה יופי אתה רואה בו? יש עליו חוט של חסד משוך עליו. יש עליו איזה חן מיוחד שאנשים אוהבים אותו. באותה שעה משך עליה הקדוש ברוך הוא חוט של חסד, והחשברוש הרגיש פתאום איך שהלב מתהפך עליה לטובה. תכף הושיט לה את שרבית הזהב. זה מה שכתוב כאן. נשאה חן בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרבית הזהב אשר בידו, ותקרב אסתר ותיגע בראש השרבית. הושטת השרבית, סימן של חנינה, אף על פי שהייתה צריכה להיהרג, הוא נותן לה חנינה. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה? ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. אומר לה אחשוורוש, מילים של פיוס, הרי אפשר לתאר איך היא הרגישה באותה שעה. בן אדם שראה את המוות מול העיניים, עמדו להרוג אותה, רועדת מפחד.
אז היא מתקרבת, נוגעת בראש השרביט, והמלך מנסה להרגיע אותה. מלך אסתר המלכה, סיכנת את החיים? באת לכאן מתוך סכנת חיים? תאמרי לי, מה בקשתך? כנראה שיש לך איזו בקשה כל כך גדולה שאת מוכנה להגיע למצב כזה. עד חצי המלכות בהינתן לך. נסה לפייס אותה. וכאן התשובה של אסתר די מפתיעה. היינו מצפים, הרי למה היא נכנסה? כדי לבטל את הגזרה. היינו מצפים שהיא תאמר לו, יש מי שרוצה להרוג את כל היהודים, ותעזור לי, תציל אותם, אני באתי מעם ישראל, עד עכשיו היא לא גילתה מאיזה עם, עכשיו היא צריכה לגלות, תעזור. אבל למרבה הפלא, מה היא אומרת לאחשוורוש? ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. אני לא רוצה לומר עכשיו. תבוא למשתה, שם נדבר. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. משתה, אמנם זה נקרא משתה היין, אבל בעצם הייתה ארוחה, סעודה. רק היין, בגלל שהוא חשוב שם, נקרא משתה היין. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך בינתן לך, ומה בקשתך עד חצי המלכות בתאס. אני עדיין עומד במה שהתחייבתי, את יכולה לבקש. גם כאן, לפחות במשתה, היינו מצפים שאסתר תאמר מה שהיא רוצה. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מצאתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב, לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. לא רוצה לומר עכשיו, תבוא מחר למשתה, מחר אני מבטיחה כבר לומר מה בעצם אני רוצה. התנהלות מאוד מוזרה של אסתר, שצריך להבין מה מסתתר מאחורי. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב. למה הוא יצא שמח? כי לשבת עם המלכה והמלך במשתה זה דבר נדיר מאוד. בדרך כלל המלכה הייתה, כשכבר הייתה סועדת עם המלך, היא סועדת לבד, אף אחד לא מצטרף. וכאן היא מבקשת מהמלך, וודאי שהסיפור התפרסם שם, המלכה סיכנה את החיים, באה לאחשוורוש, יש לה איזו בקשה גדולה, אז כולם מבינים שהיא רוצה עניין מאוד חשוב. וכשהיא מבקשת מאחשוורוש, היא אומרת לה, אני רוצה לומר לך כשהמן גם יהיה נוכח. איזה כבוד זה בשבילו. היא בעצם משווה אותו לדרגה של אחשוורוש. כבוד גדול. אז יצא שמח וטוב לב. בחירות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זם ממנו, וימלא המן על מרדכי חמה. לא רק שהוא לא קם ממקומו להשתחוות. אפילו לא עושה איזה תנועה של כבוד, איזה שלום, משהו, שום דבר. לא קם ולא זע, אפילו לא זז. נשאר במקומו. מדוע? מכיוון שלהמן, יש כמה סיבות שחזל מביאים, אבל הסיבה הפשוטה הייתה לו שרשרת עם צלם, פסל של עבודה זרה שלו שהיה הולך איתו. אז מי שמשתחווה, נראה כאילו משתחווה להמן, אף על פי שלאדם, למלך, מותר להשתחוות. אבל שם זה היה נראה לא טוב, זה נראה שהוא עובד עבודה זרה, לכן מרדכי לא משתחווה. וימלא המן על מרדכי חמה. כעס מאוד. ויתאפק המן, שלא להראות את הכעס, ויבוא אל ביתו, וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו. אספה דחופה של כל היועצים, כל האוהבים עם זרש. ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו. הוא אומר, תראו איזה עושר יש לי, כמה ילדים יש לי, כמה אני חשוב, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על השרים ועבדי המלך. לא רק שהוא עלה לגדולה בחצר המלך, אלא המלך רומם אותו ברמה יותר גבוהה מכל השרים הכי נכבדים שיש לו. הוא היחיד שחייבים כולם להשתחוות אליו, כמו שמשתחווים למלך. איזה כבוד זה. ויאמר המן, אחרי שסיים לספר את כל הגדולה שלו, אחרי שהוא פירט את הכל, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשתה, כי אם אותי. וגם למחר אני קראו לה עם המלך. כלומר, זו הפסגה. אחרי שהוא מספר את כל גדולתו, אומר, תראו מה זה, אפילו אף אחד, אין סיכוי שישב עם המלכה והמלך באותו משתה, והמלכה הזמינה אותי, וגם למחר אני מוזמן למשתה לשבת איתה. אז תראו לאיפה הגעתי. וכל זה איננו שווה לי. בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. הוא אומר, אספתי אתכם לכאן כדי לומר לכם כמה שאני גדול וחשוב, הכל לא שווה. כשאני רואה את מרדכי שם, אני מרגיש שלא שווה לי כלום. חז"ל אומרים על הפסוק הזה, צדיק אוכל לשובע נפשו, ובטן רשעים תחסר. הצדיק יש לו מעט, והוא כבר מרגיש שובע. טוב לו עם עצמו, הוא מאושר, איזהו עשיר השמח בחלקו. ובטן רשעים תחסר. כמה שהוא יאכל, כמה שיש לו, כמה שהקדוש ברוך הוא נתן לו, הוא מרגיש חסר לי, אין לי, לא טוב לי, כל הזמן הוא מדוכדך. כך רואים גם כשיעקב ועשיו נפגשו,
ועשיו שואל אותו, מה זה כל מה שלחת אליי, כל המתנות האלה? אז הוא אומר לו, כי חנני אלוקים וכי יש לי כל, הקדוש ברוך הוא נתן לי הכל, ואני נותן לך את זה. כשעשיו מדבר, מה הוא אומר? יש לי רב אחי, יהי לך אשר לך. הוא אומר, יש לי הרבה. יש הבדל בנוסח. יעקב אומר, יש לי כל. יש לי הכל, לא חסר לי שום דבר. עשיו לא מסוגל להגיד, יש לי הכל. מה זה יש לי הכל? הוא עוד רוצה לבלוע את כל העולם. אז הוא אומר, יש לי הרבה, אבל הוא לא יכול להגיד, יש לי הכל. כי הצדיק יודע, מה שטוב לי, זה מה שקדוש ברוך הוא נתן לי, אני יודע שזה הכי טוב בשבילי, לא צריך יותר מזה. אני עושה את ההשתדלות שלי, ואיך שהקדוש ברוך הוא מסדר, זה הכי טוב. אבל אדם שהוא בעל תאווה, שמחפש רק שיהיה לו עוד ועוד, אף פעם לא יגיע למילוי. כך גם המן. יש לו הכל, מה חסר לו? הגיע לשיא השיאים, והוא אומר, הכל לא שווה לי, כשאני רואה את מרדכי יושב בשער המלך. אני רואה את האדם הזה, זה מגמד אצלי את הכל. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח, ויתב הדבר לפני המן, ויעש העץ. אמרו לו, מה הבעיה? תכין עץ גבוה 50 אמה, תתלה את מרדכי על העץ הזה, מתי? בבוקר, נכון? ובבוקר אמור למלך. בהמשך נראה שהמן לא עמד בזאת. באותו לילה כבר לא יכל להתאפק, הלך למלך לראות אולי בכל זאת הוא עדיין ער ונוכל לבקש רשות לתלות את מרדכי. כי בגזר דין מוות עדיין צריך את האישור של המלך, הוא לא יכל להרוג אנשים. יעשו עץ גבוה 50 אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו ובוא עם המלך אל המשתה שמח. יש לך מחר בצהריים עוד משתה עם המלך והמלכה. כשאתה תדע שמרדכי תלוי בבוקר, אתה יכול להגיע, שמח, אתה יוצא, כבר לא פוגש אותו יותר. ויתב הדבר לפני המן, ויעש העץ.